רק רגע, אדיר סידן הסגל? שאמא תשב שם. מה שאנחנו עושים עכשיו זה יום הולדת של אמא, כל הראש שלו חתום. שלא נגמר, ואני רוצה שתשני את האליטוד שלך סוליים ולא בלי הפרצופים האלה, כי זה לא נעים, אני הולך את זה בצורה מאוד יפה. כמו שאתה רוצה שתחסו לך בכבוד, תחסי לאחרים בכבוד. ושתעשה ככה, עם כל המאמץ שעשינו פה זה ממש לא נעים, בסדר? אז היום הולדת של אדיר היום, בואו כולם. אנחנו נשאיר לאדיר יום הולדת מה שלא שרנו לו כשהייתי בבית חולים. איזה כיף, יו. אוקיי? זה חשוב לנו, יאללה. בואו. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you. אתה חייב לשנות את הריקוד הזה. Happy birthday to you. יאללה, מוכנים? 1, 2, 23 להכל, 23 להכל. 4 ו-5, זהו, זה. כאילו היית בגיל 6. וואי, סולי, עברת אותי אפילו. חיבוקים ונשיקות. יואו, כמובן. Siéntate, persona, un niño, siéntate y arriba, así arriba. Esto, siéntate y así arriba. Wait, guys, tell him happy birthday, לא צריך לחפש אתכם. אתם צריכים להגיד happy birthday. Happy birthday. So like, get